אריק איינשטיין ביום מותו מושמע בעזה במרכז אברהם. שמעון פרס, March 2003. Samira and Gal, although your path crossed because of your common background as English teachers, I believe it is fate that brought you together to serve as guiding light to the people of the region. Hello. Hi. Shalom. שלום. בוקר טוב. חמוד. חמוד, כן. מה שלומך? בסדר. בסדר? מה להגיד? חיים. כשאת, אני בפעם הראשונה לפנייה של אמא, מה שכנע אותך לענות לפנייה כשרק התחלתם את השותפות? אתה יודע מתי התחלנו השתתפות? באיזה שנה? ב-99, משהו כזה. כן. אנחנו שנינו בעניין אחד, ספור אחד, במטרה אחת, אנחנו שעות. זאת מה שרצינו, אבל האמונה בהצלחה של העבודה שלנו והמטרה שלנו ממשיכים. ממשיכים לחלום ולעבוד. העניין הקשה בעולם, גם פה וגם שם, בכל מקום, יש בעיות, אבל בזה שאנחנו כן, אנחנו עושים, אז אנחנו ממשיכים. צריכים להמשיך. אם אני רואה אותך, מתחילים גם להתקדם בעבודה שלכם, זה הסתכלות שלנו. זה גם טוב. וגם כאן פה מצטט החברים פה שהוא יושב איתו ורואים אותך ומספרים וכותבים, אז זה גם כן הצלחה. טיפה, אבל בסדר. צריך להמשיך לקוות. זה לא מה שרצינו, רצינו יותר גדול, אבל לפחות רצינו, אומרים, אם מתכוונים לדמיון ומתכוונים להצלחה, מתכוונים לשלום אמיתי, נתחיל בבית. נכון. בבית אתה, להתעמד והתלמידים פה, זה הבית. Celebrating with Samira. מה יש לך להגיד? איך התחיל הקשר הראשוני עם סמירה? הקשר עם סמירה התחיל בשנת 99 בערך, כשראיתי כתבה בעיתון על מרכז לשפה ותרבות בעזה. מרכז שעוסק בלימוד עברית, ערבית ואנגלית, ומזמין אנשים מאוניברסיטאות, מרצים וסטודנטים להשתתף בסדנאות של לימוד שפה ותרבות בעזה. הכתבה הזאת מאוד עניינה אותי, ובאותה תקופה גם גרתי לא רחוק מעזה ועסקתי בהוראת שפה ובניצול השפה למטרות של בניית דיאלוג
וחשבתי שכדאי לנסות ליצור קשר עם אותו מרכז שמנוהל על ידי סמירה. התקשרתי למודיעין 144 ושאלתי אם יש אפשרות למצוא מספרי טלפון בעזה, ואז נתנו לי את מספר הטלפון של המודיעין בעזה, ומשם כבר הצלחתי לאתר את מרכז אברהם ולהרים טלפון ולדבר עם סמירה. מאותה פגישה טלפונית התפתח קשר עסקי וחברי שמתקיים כרגע על בסיס יומי בטלפון ואו באינטרנט. ואיך העבודה ביחד המשיכי? בהתחלה יכולנו להיפגש פנים אל פנים. הפגישות התקיימו ביד מרדכי, שזה היה מקום שהיה יחסית קרוב לשתינו, ושם ישבנו ותבינו ותכננו את המשך הפעילות המשותפת. בהתחלה היו אלה מפגשים פנים אל פנים של סטודנטים או תלמידים מבתי ספר שהצליחו להגיע אלה לבקר את אלה. הגיעו סטודנטים ממרכז אברהם לבקר בבית ספר במקום שאני עבדתי, והגיעו צוות של מורים ואנשי חינוך אחרים לבקר במרכז אברהם בעזה, אבל זה היה בשנת 2000. אחר כך, עם השינויים שחלו גם בנסיבות ובמצב ועם התפתחות הטכנולוגיה, שינינו את הזירה למפגשים. ואיך את רואה את ההמשך? האמת, אני אמשיך, ההמשך זה אני, עוד כל עוד שאני חיה, אז אני אמשיך. אם אני חיה, אני אמשיך.